רוצה לעשות סימולציה של היפוכים, של טוב ורע. אוקיי. ובסוף גם להגיע לשאלה של... מה שאתה רוצה, יאללה. נו, בסוף להגיע לשאלה של... מה טוב ולהרגיש רע, שאלת הפייסבוק ולא. אוקיי, נו, אז מה אתה רוצה? לאיפה להתחיל? אני אעלה נגיד... הבעיה היא נגיד כואב לי, מה טוב בזה, מה רע בזה. טוב, מה רע בזה? שזה מגביל אותי. ומה רע בזה? שאני לא... ומה רע בזה? אוקיי, ומה רע בזה? שזה מגביל אותי. ומה רע בזה? שאני לא נהנה מהם. בסדר, נו, נו, בסדר, ומה רע בזה בסוף, נו, ומה הבעיה? אני לא רוצה את זה. ומה הבעיה בזה? ש... שיהיה מצב שאני רוצה. נו, אז בסדר, אז אחרת, אתה רוצה אחרת? נו, אז מה הבעיה? מה? מה חייב להיות כמו שאתה רוצה? מה לא יכול להיות אחרת? לא חייב, אבל רצוי. למה? רצוי? אז הנה, אז הפוך. אתה אומר רצוי, המציאות אומר לך, רצוי שלא. על הפרינציפ עושה לך הפוך. אז פתרנו את הבעיה? בבקשה לא. למה לא? אז תגיד לי את התשובה, מה הבעיה? אתה לא יודע. טוב, סיימנו? כן, אוקיי. אז אני, יש לי פה אותו רעיון, משהו. נו. אתה מגיע, בסוף לא רוצה לסבול, נכון? לא רוצה לסבול, למה? לא, למה אתה לא רוצה לסבול? נגיד, סתם דבר, לא רוצה לעבוד קשה, או זה, למה לא רוצה לסבול? לא נגיד, בסדר, לא רוצה לסבול. למה אתה לא רוצה לסבול? לא, מה אתה היה בזה שאתה לא רוצה? חכה שנייה, תודה רבה, תודה. לא רוצה לסבול, למה אתה לא רוצה לסבול? זה השאלה האחרונה. יש הבדל בין השאלות? שנייה, למה אתה לא רוצה לסבול? עכשיו בוא תנסה להבין. עכשיו בוא תנסה להבין מה משמעות ה... לא יודע זה. בוא תנסה להבין מה המשמעות. זאת אומרת שמישהו מרביץ לך, אתה אומר לו תפסיק. הוא אומר לך לא רוצה. אז אתה אומר לו, אבל למה אתה מרביץ לי? הוא אומר לך, היית מקבל את זה? לא, יש לך מרביץ לי, יכול להיות שאתה... ריכוז. ריכוז. בעיניי מרביץ לך. כן. אתה אומר לו, למה אתה מרביץ לי? כן. בא עם הכנסת אחר מיליון. למה אני חייב מיליון? פקיד עושה לך ככה. זה ממה ככה, למה אני חייב? אתה אומר, טוב, לא רוצה לשלם, באים מעקלים לך. אתה אומר, רגע, אבל אני לא חייב, תסבירו לי למה אני חייב. איך היית, היית מקבל את זה? לא. יכול להיות שהיית מקבל, אתה אומר, טוב, יאללה, אין תשובה, בסדר? קחו, תפנו את הבית. בסדר, אבל פה יש לי סיבות ויש לי באמת... רגע, מה אני מנסה לומר? הפקיד שאומר לך, אתה חייב, זה אתה, אתה אומר לעצמך. יש בתוך אחד כוח שאומר לך, לא רוצה לסבול. עכשיו, הלא רוצה לסבול זה כאילו להגיד לך תסבול. להגיד אני לא רוצה לסבול זה כאילו כמו להרביץ לך. המחשבה שאומרת אני לא רוצה לסבול היא מרביצה לך, כי אם היא לא הייתה לא כואב לך. אם מישהו התופס רב בחום מרביץ לך, אתה אומר לו למה? הוא אומר לך לא יודע. היית נאבק בו. אבל כשאתה אומר אני לא רוצה לסבול, המחשבה שאומרת אני לא רוצה לסבול, היא עצמה זאת שמרביצה לך. אתה יודע מי מרביץ לך? רק המחשבה שאומרת אני לא רוצה לסבול. Okay. אם אני הורג אותו, mm-hmm. אם אני מפסיק את המחשבה שאומרת אתה לא רוצה לסבול, אתה לא יכול יותר לסבול. נכון. יפה, זאת אומרת שמי האויב המרכזי שלך? אני. לא, המחשבה. התפיסה שאומרת אתה לא רוצה לסבול. אז אני אומר, אז עכשיו תחשוב שמישהו בא ומרביץ לך, שכל הצרות שקרו לך אי פעם בחיים הוא... תחשוב שאתה עכשיו הולך יום אחד ברחוב, פתאום עוצר אותך מישהו, אומר לך, אתה יודע, אני מכיר אותך. אומר לו, מי אתה? אומר לך, אני אלוהים. אתה אומר לו, מה, אתה אלוהים? אומר לך, כן. אתה אומר לו, תוכיח. אז הוא אומר לך, מה אתה רוצה? הוא מוכיח לך. הוא מוכיח לך שהוא יודע עליך הכל, עושה הכל וזה וזה. אז הוא אומר לך, טוב, אז מה זה אומר שאתה אלוהים? הוא אומר לך, אתה יודע, אני אחראי לכל הצרות שלך אי פעם. אתה אומר לו, באמת? אומר לך, כן, באמת. רגע, עכשיו, אז אתה אומר, רגע, תגיד לי, ולמה אתה... ולמה כל ההצעות האלה? אומר לך, מה אתה עושה, אתה מרפא? אומר לו, טוב, יאללה, לך. לא, אני רוצה, תיתן לי פה תשובות, אתה לא בורח, אני רוצה תשובות למה רע לי, נכון? אבל יש מישהו כזה בתוכך. המחשבה שאומרת, אני לא רוצה לסבול, היא זו שאחראי לכל הסבל שהיה לך אי פעם, וגם אם אי פעם תסבול, זה רק בגללה.
תבין? המחשבה שאומרת אני לא רוצה לסבול, היא זו שאחראית לכל הסבל שסבלת אי פעם, לכל הסבל שאתה סובל עכשיו ולכל הסבל שאי פעם תסבול. אם אי פעם תסבול זה רק בגללה. אז זאת אומרת, אני אומר לך, למה אתה לא רוצה לסבול? כאילו, למה אתה מרביץ לעצמך? בוא נחדד את זה. כשאני אומר... לא, שתבין שזה סוג של אויב שהוא שורש של הסבל. מה שאני מצליח להבין פה, שאני אומר, אני לא רוצה לסבול, אני לא רוצה, אני כבר סובל, כי אמרתי כאילו לי... אני לא רוצה משהו. אני לא רוצה משהו, אני כבר כאילו... מתנגד. התנגדתי למציאות, זה מה שיש, כאילו. נכון. זאת אומרת... אז השאלה אחרת, איך אני משחרר את המחשבה אותי? איך אתה שם מתנהג בעולם? לא משנה... איך אני אגיד זה לא כוס? איך אני אגיד... תגיד לי, כשאני נותן תשובה... כשאני נותן תשובה, אני נותן תשובה לעצמי. אתה שואל שאלה, אני נותן תשובה ואתה ממשיך. תשים לב לזה. אתה שאלת שאלה, איך אני משחרר? התחלתי לענות ואתה המשכת לדבר. תשים לב, תעשה טובה לעצמך, תשים לב. אתה שאלת איך אתה משחרר, נכון? אז אני... אתה שאלת איך אפשר לשחרר את המחשבה הזאת שאומרת אני לא רוצה לסבול, שאלת את זה. אתה זוכר ששאלת את זה? רגע, אולי אני רוצה לשאלת את יותר מדויק. לא, אל תשאל. אתה שאלת את זה? כן. אמרת איך אני משחרר את המחשבה שאני לא רוצה לסבול, שאלת? אז אני עניתי לך. המטרה פה זה לא שתשחרר את המחשבה. המטרה שלי פה זה לגרום לך להתייחס אליה אחרת. אתה כרגע מתייחס, אומר לך, למה אתה לא רוצה לסבול? לא יודע, זה כמו תגיד לי, למה הוא שם את המפתחות פה ולא שם? לא יודע, אין לי מושג. אני רוצה שאתה תיקח ברצינות השאלה הזאת ושתחקור אותה, שתפצח אותה, שתבין שהיא שאלה רצינית, שהיא לא סתם שאלה. שאלה רצינית מאוד. יש שאלה, אם יש שאלות רציניות, זאת השאלה. למה אני לא רוצה לסבול? זאת שאלת מפתח. אבל אז... כי אתה לא מתייחס, תקשיב. אם עכשיו היו מודיעים לך, עכשיו הבית שלך עולה בלהבות. היית רץ הביתה, נכון? ואם היית רואה עכשיו שודדים, הולך, נלחם, לא יודע מה, נאבק. בסדר? רואה לך מוציאים את המשפחה שלך להורג, לא יודע מה, היית הולך נלחם. אבל המחשבה שאומרת, אני לא רוצה לסבול, היא מחשבה יותר רצינית. מכל למה אתה לא רוצה לסבול? כאילו, אתה לא מתייחס ברצינות למחשבה הזאת, אתה כאילו אומר, טוב, נו, יאללה, לא רוצה לסבול, בסדר, שישאר, לא מפריע. זה לא שאני אומר לך, תגיד לי, יש לך קטע מעל החולצה, טוב, לא משנה, שישאר. אתה לא רוצה לסבול, זה דבר שהוא בסיסי, זה כאילו, מה אתה אומר, לא אכפת לי, למה אני לא רוצה לסבול? עכשיו, אם באמת לא היה אכפת לך, למה אתה לא רוצה לסבול? לא, לא יודע, לא אכפת לי. אם באמת היית מתייחס לזה כאילו זה קטע מעל החולצה, אז זה באמת גם לא משנה שאתה סובל. אבל כשאתה סובל, אתה בטוח שאתה לא רוצה לסבול. אתה אומר, לא, אני לא, אתה מתייחס בכבוד למחשבה שאומרת אני לא רוצה לסבול. אז אם אתה מתייחס בכבוד, אז תבין אותו. מה שאני פה... אני אחדד עוד פעם. אני אחדד... אני אחדד עוד פעם. תקשיב, אני מדבר אבל. אני אחדד עוד פעם. המחשבה שאומרת אני לא רוצה לסבול, יש לו שתי דרכים איך להתייחס אליה, או בזלזול או בכבוד. אם אתה מתייחס בזלזול, טוב מאוד. מרביצים לך, בא לך מחשבה אני לא רוצה לסבול. לכי, אין לי כוח אלייך. אוקיי? זלזל בה עד הסוף. המחשבה שאומרת אני לא רוצה לסבול, זלזל בה. אבל אתה, אם מרביצים לך, אני לא רוצה לסבול, אתה מתייחס אליה בכבוד. כן, נכון, נכון, אני לא רוצה לסבול, אוי ואבוי שאני סובל. אני אומר לך, אוקיי, אם אתה מתייחס למחשבה הזאת בכבוד, אז תכבד אותה יותר, תבין למה היא פה, מה היא פה, מה היא עושה פה, איך הגיעה לפה. אז אתה מזלזל, אתה אומר, לא, עזוב, נו, מה, לא יודע. מה אתה מזלזל? זה מחשבה רצינית, תבדוק אותה. כאילו, מה שאני בא לומר, אתה יכול להגיד, עזוב, אין לי כוח לבדוק. אוקיי, אז אתה מזלזל במחשבה, אז זלזל בה עד הסוף. שזה אומר שגם אם אתה סובל, זלזל בה. כשאתה סובל וכל המחשבה אומרת, אבל אני לא רוצה לסבול, לא רוצה לסבול, תגיד, מה אכפת לי שאני סובל, יאללה, לא מעניין. אוקיי, אבל אתה, כשאתה סובל, אתה המחשבה שאומרת, אני לא רוצה לסבול, אתה מתייחס אליה ברצינות. אז אם מתייחס אליה ברצינות, אז שאני אומר לך, כאילו, למה אתה לא רוצה לסבול? כאילו נתן לי צורה מזלזלת כזאת לעצמך. אתה לא יודע, כאילו פרצוף כזה לא יודע. מה לא יודע, מה שאלתי אותך,
שזה לא שאלה סתמית, זה שאלה רצינית. אני שואל את עצמי, בסוף אני לא רוצה לסבול, למה אני לא רוצה לסבול? כי זה קשה לי, כי זה לא נעים לי. אבל זה אותו תשובה. אבל זה אותו דבר, זה מה שאני אומר. אז לא ענית כלום, אז לא ענית כלום. אני לא פורט את זה. כאילו, זה כאילו פתאום, מה שאני יכול להגיד, זה... מה שעולה לי, סתם לדוגמה, אבל אני לא מבין מה שאני אומר. אני יכול לתת לך $1,000,000, אתה לוקח עכשיו? כן. יפה. עכשיו, אני יכול לתת לך משהו שלא יחסר לך יותר כסף בכלל. אתה לוקח? אתה יודע מה צריך לעשות כדי שלא יחסר לך כסף בכלל? מה? המחשבה שאומרת אני רוצה לסבול, אני לא רוצה לסבול, למחוק אותה. אם אתה מוחק את המחשבה שאומרת אני לא רוצה לסבול, באותו שנייה, אתה אלוהים. כאילו, אתה לא צריך יותר ללכת, אתה מקבל פתור, אתה לא צריך לעבוד, לא צריך לאכול, לא צריך כלום. בשנייה שאתה אומר, וואלה, לא אכפת לי שאני לא רוצה לסבול, או שאתה אומר לא רוצה לסבול, צא החוצה, באותו שנייה אתה כמעט לא צריך לתת בבוקר לקום לעבודה, זהו. אין לך שום חסרונות, שום בעיות, שום שאלות, שום דבר. אתה קולט את זה? מבין את זה שאם אתה אומר, אם אתה כאילו מוציא את הדבר הזה כאילו... אתה, אני לא רוצה לסבול את זה. אתה לא רוצה לסבול, לא רוצה לסבול את זה. אז אתה לא צריך ללכת לקום בבוקר לעבוד, אתה קולט כאילו את הקטע? אתה מקבל פטור, זה כמו מעכשיו פנסיה עד סוף החיים רצוף, בלי הגבלה, בלי כלום, מה שאתה רוצה יש לך. אתה מקבל פטור כמעט מהכל. לא, לא כמעט, נכון מהכל. אבל אם אתה חושב את המחשבה הפוכה, זה גם נכון. נו, נו. אם אתה רוצה לסבור. רגע. אוקיי, הבנת? זה אותו דבר, נכון, זה אותו דבר. אני לא רוצה להעלים את עצמי, אני רוצה להיות פה. אתה רוצה לסבול? מה? סליחה, מי אם מישהו אמר לך להעלים את עצמך? וכאילו מתי שאני רוצה, אני כאילו... אז אתה רוצה שתהיה לך את האופציה לבחור מתי אתה רוצה לסבול מתי לא? להוריד את המינונים לפעמים. לשלוט במנגנון. כן. לבד תחליט מתי לסבול מתי לא. אוקיי, אז אתה צריך המחשבה שאומרת אני לא רוצה לסבול, לגלות איפה אבא שלה, כאילו מי שלח אותה? איך הגיע לפה? מה היא עושה פה? אז אתה יכול להגיד לה בואי, לכי, עד כאן, צי, תחזרי, בואי. אני עושה את זה פחות או יותר, נתנו בדוגמה שאני עובד קשה. אז אני אומר, רגע, אני עובד קשה, למה אני עובד קשה, ככה בחרת עובד קשה, כמה יש לך שתי עובדות, הולכת הביתה, הולכת לים, או להמשיך ולקבל, למה אתה רוצה לעבוד? יש לך כסף, בסדר. אני אומר, כן, זה קשה לי, אבל אתה בחרת. אם אתה כבר פה ואתה עובד, זאת אומרת, אתה יכול לומר ללכת. זאת אומרת, אתה עדיין פה, תמות העבודה. אז אני כאילו משחק עם זה איזושהי אמרת קוט. מה אתה משחק? עם התחושה. איזה תחושה? שפתאום... המחשבה שאומרת, אני לא רוצה לסבול, מה הייתה? אתה יכול להגיד, וואלה, לא אכפת לי, אני רוצה לסבול. קרה לך פעם שאמרת, למה, למה לא רוצה לסבול? אני רוצה לסבול. מה לי לסבול להם? מה לי לסבול להם? לא סופר מספיק, איפה אפשר לסבול עוד קצת? מה לי לסבול? היה לי פעם משהו דומה, לא בגלל הכסף, בלי תמורה. לא בחרתי, אני עכשיו, עכשיו אני רוצה לסבול, וואלה, סבל טוב. התייאשתי, וזה השתחרר. אני אומר לך שאתה רוצה לסבול, שאתה רוצה. כן, שעושים לי מסע חזק, אני אומר, אני רוצה שתעשה לי חזק. מי אמר שאתה עדיין טוב? אני רוצה להביא אותך למצב שאתה תחליט לגלות מאיפה באה המחשבה, אני לא רוצה לסבול. אז בוא תעזור לי פה. לעזור לך במה? מאיפה באה המחשבה, אני לא רוצה לסבול. לעזור לך. אתה לא הבנת. עוד פעם, המטרה שלי זה לא לענות לך לשאלה למה אתה לא רוצה לסבול. המטרה שלי זה לגרום לך להתייחס אחרת לשאלה למה אני לא רוצה לסבול. אז אני כאילו בלוק עכשיו, אני עוד... הבנת מה אמרתי בכלל? כן. מה הבנת? שהמטרה שלך היא שלך, זה לא לענות דרך תשובה למה אתה לא רוצה לסבול. על השאלה? על השאלה, תתת לך... פה עכשיו שכחתי מה אמרת אתה. זהו, כי לא הבנת. מה לתת לך? תגיד שלא הבנת, נעשה את זה יותר טוב. כל פעם שאני חייבת, תגיד לא. אתה עוד לא מכיר את השיטות שלי, אם הוא לא יגיד מה הוא לא יודעים, אני גם לא אתן לו תשובה. אז אתה פספסת את החלק החשוב. אני לא רוצה לתת לך תשובה לשאלה למה אתה לא רוצה לסבול, אני רוצה לגרום לך להתייחס אחרת לשאלה למה אני לא רוצה לסבול. אתה הבנת? אתה רוצה לגרום לי להתייחס אחרת לשאלה למה אני רוצה לסבול. שמה זה אומר? שמה זה אומר? יש, אני לא רוצה לסבול. יש, למה אני לא רוצה לסבול? אני רוצה שכשאתה אומר למה אני לא רוצה לסבול, שתגיד את זה בצורה אחרת.
לפני, התשובה תבוא אחרי שתשאל אחרת את השאלה. הבנת? לא. מי רוצה להסביר? אני. תסביר. אני חושב שמה שהוא מנסה להראות לך, שאתה מתייחס לשאלה הזאת בזלזול, ובהתאם אתה מקבל את התשובה לזה. הוא רוצה להביא לך למקום שאני חייב לדעת את התשובה לזה. זה יחסים, מסתפק בעניין. לא משנה, אתה... שתגיד אני, במקום שתגיד אני רוצה לזה, אני חייב לדעת את התשובה. אני לא מסתפקתי בעניין תשובה, אני כרגע, כמו שאמר, אני מניח שכרגע, אני לא מצליח למצוא את התשובה. אני, הוא הוסיף דברים שאני לא אמרתי. הוא הוסיף מפרשים משלו. הוא הוסיף מפרשים משלו. אני חושב שהתקבלת את זה. זה זול יחסי. אתה מתייצץ? מה אתה חושב? שברגע שאני אומר את המילה, אני לא רוצה לסבול, מבחינתי זה מחויב. ואם אני שואל למה אני לא רוצה לסבול, לא, לא התכוונתי לזה. אז אני צריך מזיז את זה, הבנתי, וזה הופך את זה לסוג של... הבנתי, אבל לא התכוונתי לזה. נכון, אבל לא התכוונתי לזה. אני חושב שאתה רוצה שלא יסתפק בתשובה אין תשובה. לא, הוא גם לא עכשיו, גם הוא לא מסתפק בין תשובה. עובדה שהוא ממשיך לשאול אותי. אם הוא מסתפק בין תשובה, הוא לא שואל. יש, אני לא רוצה לסבול. זה אתה יודע את זה. עכשיו יש, למה אני לא רוצה לסבול? יש גם שאלה כזאת. עכשיו השאלה הזאת, עכשיו ויש תשובה או שאין תשובה, לא יודע, יש משהו אחריה. כאילו יש, אני לא, יש, אני לא רוצה לסבול. יש, למה אני לא רוצה לסבול? ואחריו יש עוד משהו. מה יש לך לדע? עכשיו אני טוען שכדי להגיע למה שיש אחרי, למה אני לא רוצה לסבול, בשביל זה, את הלמה אני לא רוצה לסבול, אתה צריך לשאול אחרת. יש, יש עוד משהו. עכשיו שכחתי, לא סיום. רגע, חכה שנייה. כי למה אני רוצה לסבול, הוא כבר חייב את זה שאני... לא, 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 זה הוא אמר לפני שתי דקות. זה בדיוק מה שהוא אמר שהתכוונתי להגיד. יש, אני לא רוצה לסבול, יש למה אני לא רוצה לסבול, ואחר כך יש משהו. אני טוען שהסיבה שאתה לא עובר למה שיש אחרי הלמה אני לא רוצה לסבול, זה בגלל שאת השאלה למה אני לא רוצה לסבול, אתה שואל אותה דרדלם שנקרא. אתה שואל את השאלה הזאת כאילו, מדיטציה, למה אני לא רוצה לסבול? טיפסנה, מחשבה, חולפת. מי אתה מסתלבט? כשמרביצים לך, אתה גם אומר מחשבה חולפת? אתה אומר, מה המחשבה חולפת? אני עכשיו אגרום לא לחלוף ממני, נכון? יפה. אז המחשבה שאומרת, אני לא רוצה לסבול, תרגיש את העוצמה שלה, וכשאתה שואל, תשאל ברצינות. אבל זה מה שאמרתי. בחייב, אני חייב לדעת. אני לא הוספתי את החייב. לא משנה, אף מה, למה לא להוסיף? כן, אתה מקשיב. תשובה, תשובה, אני מסביר לך. למה לא להקציב? כי אז הם מלכים, הוא לא יכול לשאול בחייו. אז לא ישאל בכלל. אני אמרתי לו, תעלי את הרף. לא אמרתי לו, תעלי את הרף העליון. אתה אמרת לו, לך לטופ. בסדר, ואם הוא קשה, הוא אומר, אני לטופ, אני לא יכול להגיע, אז שיוותר. אני מנסה לגרום לו, כדי שהוא יגיע לחייו, קודם כל, מי אמר שהוא צריך לשאול את זה ככה? מי אמר שהוא צריך לשאול? מי אמר אני חייב לו? זה מי אמר? זה שאלה שאפשר לשאול על כל דבר. אבל אתה החלטת לו שהוא צריך לשאול את זה ככה. לא, אתה אמרת לדרדלה, אז אמרתי לו, אז נתנו לו את האגף ה... אבל לא, אני לא רציתי להקצין, גם אני יכול להקצין, גם אני יכולתי להקצין. לא רציתי להקצין. אוקיי, אבל לקחת את זה... אני רציתי להגיד לו שיתייחס יותר ברצינות לשאלה למה אני לא רוצה לסבול. זאת שאלה מהותית. זאת שאלה שיכולה לשנות לך את כל משמעות החיים. זאת שאלה שאם תגלה את התשובה עליה, יכול להיות ש... מה יכול להיות? אתה תענה. מה יכול להיות? שאם תגלה את התשובה, מה יקרה? אמרתי לו, אני רוצה שהוא יענה, נכון? אז שהוא יענה, כן. אם תיתן את התשובה לשאלה למה אתה לא רוצה לסבול, מה יכול להיות שיקרה? זאת שאלה מאוד משמעותית שיכולה לשנות לך את החיים. אם תענה לזה, אם תמצא את התשובה לשאלה למה אני לא רוצה לסבול, מה יכול להיות שיקרה? איך זה יכול לשנות לך את החיים? שאני לא אסבול. יפה, ומה ההפך? ומה ההפך של זה? שאני מאושר? נו, אני אומר עוד פעם, למה אני לא רוצה לסבול, למצוא תשובה לשאלה הזאת יכול לשנות לך את החיים. אתה יודע מה זה יכול לשנות לך את החיים? יכול להיות ש... שאני אלוהים? כי אם אני לא... ומה עוד יכול להיות? מה? מה עוד יכול להיות? שהוא יחשוב, שפעיל את הראש. מה עוד יכול להיות? אם תמצא תשובה לשאלה למה אני לא רוצה לסבול, אתה יודע מה יכול להיות? זאת אומרת שאני נתת התשובה לראש, להיות מושג כל הזמן. מה אתה יודע מה עוד יכול להיות? יכול להיות... נו, ש... אני רוצה לסבול. לא.
לא, לא, אתה אומר לה את זה, יאללה. ואני יודע שיש... אתם קוקויים, אתם אנשים אופטימיים. שיהיה לי הרבה. בין לסבול, לא לסבול, לא שונה לו. טוב, מה אתה רוצה? הדבר הראשון שאין לך שלוש תשובה, זה שהוא שלך תשובה. אוקיי, לא, נכון, הלאה. אתה תסבול הנצח. לא יהיה הבדל. לא. לא. תסבול הנצח. לא. דומה. אם אתה תמצא תשובה לשאלה למה אתה לא רוצה לסבול, אתה יודע מה יכול להיות? שאתה תסבול עוד יותר גרוע פי 100 מיליון ממה שסבלת קודם. כי אתה תגלה את הסבל לגבות. למה? שתבין, אני לא צוחק, אני מדבר ברצינות. אם אתה שואל למה אני לא רוצה לסבול, יכול להיות שהתשובה שתגלה, תמלא לך את החיים, שאתה תתחרט על הרגע ששאלת למה אני לא רוצה לסבול. אני נשאר כאן, אחי. למה? אני מסביר למה. כי היום, אתה אומר, למה אני לא רוצה לסבול? כשאתה אומר, למה אני לא רוצה לסבול, פירושו, לך תדע, אולי זה סתם. אז אם תגלה שזה סתם, וואלה, אתה לא סובל יותר, אבל מאוד יכול להיות שאתה תגלה, אני לא רוצה לסבול, יש סיבה מאוד טובה למה אני לא רוצה לסבול, אף אחד לא ישנה דעתי, ועכשיו שאתה תסבול, אתה תסבול, תסבול. זאת אומרת, השאלה למה אני לא רוצה לסבול, היא בעצם מבטאת את זה שאתה כאילו לא מקבל באופן מחויב את זה שאתה רוצה לסבול. אתה אומר, למה אני רוצה לסבול? מה, אני חייב לסבול? אולי אני יכול לא לרצות, אולי אני יכול לרצות לסבול, אולי אני יכול שלא יהיה אכפת לי. אתה היום פחות מתייחס... אתה היום לא, אתה היום סובל פחות. רגע, היום שאתה סובל, אתה לא באמת יודע למה אתה לא רוצה לסבול, ולכן אתה אומר, אולי אני סתם משוגע וזה לא משנה אם אני סובל או לא. עכשיו, אם תגלה שאתה סתם משוגע וזה לא משנה, אז הרווחת. אבל מאוד יכול להיות שתגלה שזה שאתה לא רוצה לסבול, זה לא בגלל שאתה משוגע ואתה סתם לא רוצה לסבול, יכול להיות שאתה חכם, מאוד חכם, ואתה לא רוצה לסבול משימה מאוד ברורה. ואז זה יגרום לכך שעכשיו כשאתה תסבול, אתה תסבול הרבה יותר. כי עכשיו יהיה לך יותר התנגדות לסבל, כי אתה כבר יודע גם למה אתה לא רוצה לסבול. אבל אז גם תהנה. כן. מה אתה אוהבת אתה תהנה? אני אומר לסבול יותר. עכשיו תהיה לך סיבה יותר חזקה לזה שהוא לא רוצה לסבול. כאילו זה אני יודע למה אני סובל. עכשיו אתה תבין עוד יותר טוב למה רע לך. כאילו יהיה לך, אתה תבין, וואלה, אני לא סתם לא רוצה לסבול, עכשיו זה פוגע בי עוד יותר. אז אתה אומר שגם בגלל שאני לא יודע למה אני לא רוצה לסבול, לא בדיוק יודע, אז זה כאילו מתחלק לי אפשר. זה גם גורם לכך שתסבול פחות. מהצד שלך, כי אתה עוד לא יודע מה יש בסוף. אני לא מבין, אבל זו שאלה שהגעת איזה חצי דרך אולי, רבע דרך, לא יודע, שמינית, חמש שמיניות, מה שתבחר. מה זאת אומרת הוא הגיע לסיבה? איזה סיבה הוא הגיע? אתה מדבר על משהו שהוא סופי. זה כמו העולם המתחדש, בדיוק על אותו ביטוי. אני דיברת על משהו סופי? דיברת על עוד איזה תחלה בדרך. אז זה לא סופי. בסדר. אז למה אתה לא סופי? אבל למה לך לקחת דווקא לשם? מה לשם? טוב, בסדר. מה לשם? יש אופציה שיהיה אינסוף פחות אחד. לא, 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 אתה לא מרוכזים. זה הנושא של השאלה. אם הוא ימצא תשובה מוחלטת לשאלה למה אני לא רוצה לסבול, הוא לא ידע כלום. כדי להגיע לתשובה מוחלטת לשאלה למה אני לא רוצה לסבול, או כדי להגיע לתשובה מוחלטת בשאלה כלשהי, אתה צריך לא לדעת כלום. זה נושא אחר. אבל אז אתה גם לא הופך להיות מאושר, זה גם לא משנה, זה משהו אחר בכלל, זה לא קשור. להגיד זה לא משנה, או להגיד אני רוצה לסבול, זה הכל מילים. אם אתה נכנס לרובריקה של, אם אני אגלה למה אני לא רוצה לסבול, אז אולי זה לא יהיה אכפת לי, אולי אני ארצה לסבול, אבל תדע לך שיש גם את ההפך, אולי אז אני פחות ארצה לסבול. אני עוד יותר אסבול, גם זאת האופציה שקיימת, זה לא רק... אני אסבול פחות או לא יהיה משנה לי. כאילו אם אתה במוגדרים, יש גם את המוגדרים בצד השני. שאלה? רגע, מה הבנת? הבנתי שמי שואל למה אני לא רוצה לסבול, ואני איך הוא מוגדר. זאת אומרת, אני לא רוצה לסבול, ואז יש גם את הצד השני שאולי אפילו אני אסבול יותר. נכון, למה שתסבול? איך יכול להיות שהשאלה למה אני לא רוצה לסבול תגרום לך לסבול יותר? שתשובה לשאלה הזאת תגרום לך לסבול יותר? כי אז אני אדע בדיוק למה אני רוצה לסבול. אם אני אדע בדיוק למה אני רוצה לסבול. זה כמו לדוגמה, נגיד שיש איזה רעש, ואתה לא יודע מאיפה הרעש. זה מציג לך כי זה רעש, אבל אם אתה יודע מה הרעש, לפעמים אתה מציג לך עוד יותר, אתה אומר, זה הוא? נכון. אני לא... כי אתה עכשיו יודע מה הבעיה. אמין, עכשיו אתה בבעיה יותר חמורה. אבל לפעמים אתה כל כך סובל שאתה אומר זה כבר לא משנה לי, אני חייב לדעת למה אני סובל, זה כבר לא אכפת לי לסבול יותר פחות, אני חייב למצוא לך, חייב להבין. זה כבר מציג לסבדוק את זה. עד הסוף. כן, אם כבר זה, אתה כבר קופק. באתי להגיד שאל תהיה בטוח
זה לא משנה לאיפה תגיע בסוף מבחינתי, אני אומר, אבל בחוויה, אנשים מפנטזים, בסוף זה חייב להיות טוב, בסוף זה חייב להיות טוב. טוב, אם אני יודע למה אני לא סובל, אז בסוף אני אהיה מאושר. אולי בסוף תסבול עוד יותר. אבל אני אקבל את זה כאילו שאני אהיה מאושר, למשל, אני יודעת? אז בואו נראה, אפשר גם הפוך. שטוב לי, למה טוב לי? זו אותו שאלה. זה כמעט אותו שאלה. טוב, למה טוב לי? מה זה הדבר הטוב הזה? איך קבעתי שזה טוב? אבל הטוב לא מציק לך, הטוב לא מציק לך, אתה שואל בגלל שרע לך, לא בגלל שטוב לך. לא, אתה אמרת כי אולי אנשים חושבים שבשם יהיה להם טוב. בואו נשאל על הטוב. אמרת אנשים בתוכנית שלהם, הם מתכננים להיכנס לגן עדן, אף אחד לא צועד לגיהנום. הוא אומר, הנה גיהנום, בוא ניכנס. למרות שמצד שני, אם אתה אומר, אני רוצה לדעת מה האמת, ולא אכפת לי מה יהיו התוצאות, אז יש סיכוי יותר גדול שתמצא את התשובה. כי אין לך סיבה, אין לך אינטרס. לא, אני רוצה לדעת מה האמת. לא, כי יש לך אינטרס, אתה רוצה לדעת מה האמת, אבל אתה לא מפחד מהתוצאות. אתה לא מכוון רק לגן עדן, כאילו. יש בזה סדר איך לתת את זה, כאילו, אתה צריך לחלוש, כי האמת, נניח מה שאני חושב שהיא האמת, היא אמורה להיות בכל מקום ובכל הזמן. אתה צריך להיכנס לבית משוגעים, להיכנס לגיהנום, לכל המקומות שגם למצוא את כולם, את אותה שם בכל מקום. כל החדרים. עכשיו נעשה אחרת. אתה יודע מה יקרה אם אתה תדע למה אתה לא רוצה לסבול? מה בכל מקרה יקרה? בין אם אתה תסבול יותר, ובין אם לא תסבול בכלל, ובין אם תסבול שונה, אתה יודע מה בטוח יקרה? כאילו בכל המצבים האלה יש משהו אחד שתמיד יהיה לך. שאתה תדע את האמת, למה אתה לא רוצה לסבול? זאת אומרת, אם אתה תדע, אם אתה תשאל למה אני לא רוצה לסבול ותגלה מה האמת, אז זה כבר לא משנה איך תרגיש, אבל יש משהו שיש לך אותו, שאתה יודע מה האמת. איזושהי ודאות כאילו. שאתה יודע, מה האמת? כשהשאלה הזאת היא לא תטריד אותי. אבל זה כאילו, אתה יודע פעם, זה כאילו אני, יש לי מניח... אם אתה תדע מה האמת ותהיה בטוח, זה לא תטריד אותך יותר. כי אם אתה... זה השאלה, וזה היה פתרון, מה זה מה שאתה אומר. אז אני רואה את האור, אני אמרתי שאני הקלטתי משהו. סגן האנשי. עכשיו יש לי שאלה, אפשר לשאול? אנחנו עוד בנושא הזה, אחד אחד. אני לא שואל, בנושא הזה לא. אני לא אשאל בנושא הזה. לא, אז אני רוצה בנושא הזה. בנושא הזה? לא. כשאתה אומר את המילה סבל, אז יש לך איזו הגדרה לסבל. זה קונפליקט עם ה... אחר, אחר, אחר כך. לא, לא, אני באותו קשה. אני חושב שזה שונה, הלאה. מה אתה הבנת? אני חושב כאן מוצא לשנות את הפוזה של הישיבה שלה, זו התחילה של אחרת. מה אתה מבין? אני מבין שמה שהבנתי, אם כך אני רוצה לשנות את הגישה שלי, למה אני סובל. את הגישה שלך מה? הגישה, למה אני סובל. ללמה? לא, ל... אתה כאילו יושב עם החבר ומפצח גרעינים, יאללה, תגיד, למה אנחנו שוברים? אני לא, לא, כי יושב איתך פה, אני שאלתי שאלה, הלכנו מפה, הלכנו משם, הלכנו משם, בסוף אני מרגיש כאילו פרמת אותי. בבקשה, נאבד לי איכות המחשבה שלי, ואני בכלל לא יודע עכשיו... מה רוצה לדבר איתו? מה עכשיו אני אגיד? אני השאלה שלי, תקלו אותי. אתה לא מרוכז, אז אני רוצה להגיב על מה שאמרת. אני צריך לרשום כל דבר. אני רוצה להגיב על מה שאמרת. אני צריך לענות לך. קודם כל, אז תתחיל לרשום. לא, תרשום. אם החלט, אם אתה רציני ואתה באמת רוצה תשובה והחלטת שצריך לרשום, אז תרשום. מה זה, כאילו, קח אחריות. יש דברים שהלקוח מזמין עבודה, אתה אומר לו, חכה, אני רושם, שלא יהיה אחר כך אי הבנות, אני רוצה בדיוק, מה הזמנת, תחתום לי בבקשה למטה, זה השם שלך, שלם מראש, אני עושה, לא, לא עושה. תכף, אז ברצינו, עכשיו תקשיב. אתה שאלת שאלה. לכאורה, יכולתי לתת לך תשובות. אבל עכשיו, מה אתה הצגת את הדברים? אתה הצגת את הדברים בדיוק הפוך. אתה כאילו אמרת שבמקום לתת לך תשובה לשאלה, הלכנו סחור סחור וזה, ובלבלנו אותך ותשטשנו אותך. אבל זה הפוך. כי יכולתי עכשיו לתת לך עוד 300 שנה סיפורים על למה אתה לא רוצה לסבול, אבל זה היה נשאר סיפורים. אני מרכזתי אותך לעצמך שתחזור לשאלה למה אני לא רוצה לסבול ותשאל אותה בצורה יותר חזקה. אתה אמרת למה אני לא רוצה לסבול. עכשיו כל תשובה שהייתי נותן לך היא הוספת מידע על משהו שקיים. כאילו,
בוא נוסיף לך עוד אינפורמציה ועוד תיאוריות ועוד תיאוריות ובוא נביא עוד תיאוריות ועוד פירושים ועוד פעם. אני נשאר על הקו הזה, לא רוצה לסבול, אני נשאר על הקו הזה. ולכן, תקשיב, אני מסביר לך, לעבור לפה, אתה צריך, זה כמו נגיד אתה עובר ליד הקיר, נגיד שאתה בכלא, קיר. אתה עובר ליד הקיר, אתה אומר, איך הציב מפה? עובר, אוקיי, לא יודע. איך הציב מפה? אני אומר לך, איך הציב מפה? תחוף את הקיר, תן לו מכות באגרופים, תשאל איך יוצאים מפה תוך כדי שאתה נותן אגרופים לקיר, לא בטמטל על הקיר. בוא נבדוק אם אפשר להפיל את הקיר, נוגע בו, לא, הקיר לא נופל. לא מצליח לעבור לצד שני, קיר לא נופל, אין פתרון. אם הוא קח את הכפי, שזה היה, אז הוא יקנף את הכפי. קח את עצמך, אני כאילו אומר את השאלה למה אני לא רוצה לסבול, אותה תשאל אחרת, כאילו, למה אני לא רוצה לסבול, שעד שאלוהים ישמע את זה, כאילו, שם כל כך חזק. שגם הוא בצד השני של העולם, שהוא ישמע את זה. אתה אומר לי, תהיה 100% וזה, אבל אני לא 100% בשנה. עוד פעם קפצת לי ל-100%. עוד פעם קפצת לי ל-100%. לא 100%. תתחיל לתת גז, שהשאלה עצמה, כאילו, אתה יודע, תשאל אותה יותר, כאילו, תשאל אותה מעומק הלב, מה שנקרא. אם אתה רוצה תשובה, אם לא, למה אני לא רוצה לסבול? למה אני צריך לשאול מעומק הלב ולא שאלה אינטלקטואלית כדי להבין את הפתרון שלה? למה אני צריך כאילו להכניס את כל החוויה שלי בתוך זה? אני אסביר לך. כי עד היום, תראה, בוא נניח שאתה לא צריך, אבל עד היום אתה ניסית לשאול ברמה אינטלקטואלית ולא מצאת תשובה, נכון? מה האמת? שעד היום ניסית לשאול ברמה אינטלקטואלית ותשובה לא מצאת. עכשיו, יותר גרוע מזה, אתה גם מצאת את התשובות, רק לא הבנת אותן. אתה יודע כמה פעמים הסברתי למה אתה לא רוצה לסבול? היום בהתחלת המפגש הסברתי לו למה הוא לא רוצה לסבול. כי יש חיסרון, ויש זה, ו... נתתי את התשובה, רגע, אבל... אני נתתי את התשובה, ואתה לא חווה אותה, נכון? נתתי את התשובות למה אתה לא רוצה לסבול, כי אתה מאמין שיש הבדל בין דבר להיפוכו, בלה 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 בלה, ובאמת אין סבל. אבל אתה לא, רגע, רגע, לא מעוניין, צריך להמשיך. אני הסברתי הרבה פעמים למה אתה לא רוצה לסבול, אבל זה נשאר אצלך ברמה האינטלקטואלית, לא ברמה חווייתית, נכון? וזה לא מספק אותך. תראה, אם עכשיו היו עושים בחינה למה אתה לא רוצה לסבול, ואומרים לך תביא איזה תשובות שאתה רוצה, היית יכול להביא תשובות שהיו עונות. כי אני מבדיל מדבר להיפוכו, כי תמיד יש חיסרון, ואין שכל ואין שאלה וכל מיני כאלה. אבל זה לא מספק אותך, כי אתה אומר, לא, זה רק אינטלקטואלי, אני רוצה להרגיש את זה. אתה רוצה להרגיש את התשובה? תשאל את השאלה מהתחושה, לא מהאינטלקטואלי. אתה הבנת? מה אתה שאלת אותי? למה אתה צריך לשאול מהמקום החווייתי ולא מהמקום האינטלקטואלי בלבד? כי התשובות האינטלקטואליות לא מספקות אותך. לא, אני שאלתי את זה בגלל שאני לא מרגיש כזה, כאילו כמו שכאן החדר בוער, ועכשיו אני אחפש דלת. ריכוז, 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 ריכוז. מה שאלת? למה לשאול ברמה החווייתית ולא מספיק ברמה האינטלקטואלית? תשובה, כי התשובות האינטלקטואליות לא מספקות אותך, אתה רוצה לחוות אותן. זאת התשובה. אתה הבנת את זה? מה עושים בשביל לשלוף? לא יודע, לא, כלום. ריכוז, מה הבנת? תסביר. זה לא מה ששאלתי. מה שאלת? אני שאלתי משהו שכאילו אמרתי לי. למה אני צריך, מה שאני אמרתי אחרי דבר, אם אני, אין לי, יש לי שאלה. סתם שאלה אינטלקטואלית? לא, אתה כאן נתפס, עכשיו אני צריך לשאול בבית, אתה תתחיל לחפש מילים, לצדק אותה ולשאול שאלה. אתה יודע מה שאני רוצה לשאול? אני שאלתי, אני, למה אני לא רוצה לסבול, נכון? או למה אני רוצה ליהנות, זו אותה שאלה. למה שאלת את זה? כשאלה אינטלקטואלית או שזה מציג לך? לא מציג לי כלום. אז התשובה היא, אז זאת בדיוק התשובה שלי. התשובה שלי, שכל התשובות שאני, אוקיי, וזה סתם שאלה אינטלקטואלית, נתתי לך גם תשובות אינטלקטואליות, אבל הן לא מספקות אותך, זה מה שאתה טוען. אתה מדבר איתי, אני אמצא את הפתרון, אם זה יצליק לי כל כך, לא. או ברמה כזאת, או תעלה את זה, אבל זה לא, אני שואל שאלה, לא שואל שכם כל כולי. למה אתה לא רוצה לסבול? למה אתה לא רוצה לסבול? כי בחיים יש חסרונות, ובכל דבר הוא לא מושלם, ולכן אתה לא רוצה לסבול, כי זה מחויב שלא אתה רוצה לסבול, ואם אתה רוצה לדעת למה, תבדוק אם אתה בטוח, אתה לא בטוח בשום דבר, ואין שאלה. נו. אתה יכול, אתה מסוגל לחזור על זה? אני מניח שכן, נכון? אז עכשיו, אני כל פעם, אתה יודע, אני לא מצליח לתפוס, מה הכוונה? אני הולך, איפה היא שמת האצבע? זה כאילו מעגל, איפה אתה? איפה אתה? איפה אתה?
זה כאילו יש משהו ואין משהו, יש משהו ואין משהו. סליחה, אתה לא רוצה לסבול, אתה רוצה לדעת, מה אתה שואל, למה אתה לא רוצה לסבול? אני שאלתי. למה אתה לא רוצה לסבול? למה בדיפולט? אתה לא רוצה לסבול. אני לא רוצה לסבול ואני רוצה... הנה, תשובה, תשובה. עכשיו אני הולך. תשובה, אני תחת את התשובה, אתה בטוח שאתה לא רוצה לסבול? אני כרגע לא בטוח מאוד בכלל. זה יפה, אז אין שאלה. אז אין שאלה. זה מספק אותך? זה מספק אותך התשובה הזאת? לא. לא, אתה לא מרגיש אותה. זה לא יודע איך תקרא את זה. כשאתה עונה את התשובה הזאת, אתה מדבר עליהם לגבוה ללמטה. מה הכוונה? ולך יש את הידע, אז הכל פתור לך. מה אכפת לך? אני מדבר. לא, זה כמו באוניברסיטה שמישהו בא ומדבר מגבוה. מה הכוונה גבוה? אתה בא לידע, איכשהו הגעת לזה, אני עכשיו אין לי את הידע, אז מה שאתה אומר לי לא נתפס אצלי בכלל. איפה זה לא נתפס? ברמה השכלית או ברמה הרגשית? גם וגם. לא, זה לא נכון, ברמה השכלית זה לא נתפס. ברמה השכלית זה נתפס. אתה אומר לי משהו... אני למה אני לא רוצה לסבול? אני בטוח שאני קיים לו. שזה לא אומר לי כלום. תעצור, תעצור, תעצור. בן אדם שואל למה אני לא רוצה לסבול. אתה בטוח שאתה קיים? אתה בטוח שאתה רוצה? אתה בטוח זה? לא בטוח. כלום או כן שאלה? נו, איך אני יכול להיות בטוח שאני קיים? בחוויה שלי אני קיים. האם אני בטוח בחוויה שלי? אתה לא שם לב מה אתה אומר. אני מסביר לך עוד פעם. אם עכשיו היינו עושים חידון תנ"ך, רואים לך, תקשיב, תביא את התשובה הכי טובה, למה אתה לא רוצה לסבול, תביא תשובה, היית מסתבך, היית אומר, תראה, אתה בכלל בטוח שאתה קיים? אתה בטוח זה? וואלה, לא בטוח, אין שאלה. אבל אותך, אתה מסוגל לחזור על האם אני... תקשיב, למה אני לא רוצה לסבול? האם אתה בטוח שאתה לא רוצה לסבול? האם אתה בטוח שאתה קיים? האם אתה בטוח שאתה רוצה? האם אתה בטוח שיש סבל? לא, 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 לא. אז אין שאלה, נכון? אתה מסוגל לחזור על זה? תחזור על זה. פחות או יותר. האם אני בטוח שאני קיים? איך אני... כמו ללא יודע כלום. בסוף. אני חווה, אבל אני לא פותח בחוויה. לא, אני לא יודע, זה בסוף אני לא יודע. האם אני בטוח שקיים, אבל בסוף אני לא יודע. יש ואז אני לא יודע, ויש ואז בסוף אני לא יודע. יש אני לא יודע. יש לא, בסוף אני לא יודע. בסוף אני לא יודע. בסוף, בסוף, קשור בסוף. זה לא שאני באמת לא יודע, זה בסוף אני לא יודע. אני מאמין שבסוף אני לא יודע. אז תקשיב. אוקיי, אז מה אתה רוצה? אז למה אתה שואל למה אני לא רוצה לסבול? אתה אפילו לא בטוח שיש סבל, אז למה אתה שואל שאלה כזאת? מההתחלה אני לא שואל. נו. חבל שאני שואל. אז מה התשובה? אז אני מסביר לך גם למה אתה שואל. כי אתה לא באמת לא יודע כלום. אם באמת לא היית יודע כלום. לא ברור, אני מבין את זה שאם אני לא... כי זה כמו שאתה כמו שדיברנו מכאן. אין לי שאלה אם אין לי שאלה. נכון. נו, אבל אם אני כאילו יודע להפריד מהסור... אני חוזר ומנסה להעביר לך מסר. המסר אומר שאם לא מספק אותך תשובות אינטלקטואליות ואתה רוצה להרגיש אותם יותר, אז תרגיש יותר את השאלה. זה הכל. יש בן אדם שאמרו לו, תקשיב, אתה צריך ללכת לאכול. הוא לא רעב, אבל הרופא אמר לו, אתה צריך ללכת לאכול. אז הוא יושב לאכול. כמה הוא נהנה מהאוכל? ככה. יש בן אדם שהוא רעב, והוא אומר, אני רוצה ללכת לאכול. כמה הוא נהנה מהאוכל? ככה. כמה שהוא רעב. אתה אומר, אני לא רוצה ללכת. למה אני לא רוצה לסבול? תשובה, ככה. בסדר, אז ככה תפסת אותה. אבל אם אתה... תשאל יותר למה אני לא רוצה לסבול במקום יותר אמיתי, אחר כך אני אסביר גם איך אתה יכול לשאול במקום יותר אמיתי. אבל זהו, אני יכול, זה גם אותה מסתכל. זה הדבר, אם לא הייתי מסביר את זה, אבל נכון, זהו. למה קפצתי? ענה וגיבור. ענה וגיבור. מה זה אומר? הזכרתי בסיפור של המלך, למה זה קפץ? לא יודע, נראה לי שזה מה שאני צריך להיות בשביל לשאול אותי. כאילו להיות ענב, כאילו באמת לרצות לדעת את התשובה. וגם גיבור. זה כאילו דבר בהיפוכו. תסתכל, אני טוען עוד פעם שהעוצמה של חוויית התשובה היא לפי עוצמת השאלה. יכול להיות, יכול להיות. יכול להיות. אבל גם התשובה הזאת שאני דפקתי, גם זה מספק אותך ככה ככה, כי בסדר. עכשיו בוא נעבור לנושא הבא. איך אתה יכול להעלות את הרף של השאלה? איך אתה יכול את אותו שאלה לשאול יותר טוב? אז במקום לשבת במדיטציה ולשאול, למה אני לא רוצה לסבול? אתה פעם מדיטציה הזאת? כן. זה רק אמצעי שאנחנו צריכים להגיע, לא הבנת את זה? לא. אני שואל למה אתה קופץ את זה.
נורמלי, כי אני עושה מדיטציות, הוא לא עושה מדיטציות. והסיבה אולי אני גם שעושה. הוא מחוקץ מהצד, לא חסר לו, הוא בעל עכשיו. בקד איתו. הוא יושב במדיטציה, הוא אומר לעצמו, למה אני לא רוצה לסבול? שאלות, אוקיי, תשובות. אני אומר כזה דבר, אם אתה רוצה, אם אתה רוצה למצוא תשובה יותר מוחשית, שתרחיש אותה, אבל אתה מוחשית לשאלה למה לא רוצה לסבול, אז תעזוב את המדיטציה, לך תנקוש עשבים בגינה, ותוך כדי שאתה נוקף את העשבים, עכשיו תשאל יחף, עכשיו תשאל למה אני לא רוצה לסבול. זה הרבה יותר אפקטיבי מאשר... למה אני לא רוצה לסבול? ללי, ללי. לא, לא, כך נהיה. למה אני סתם את זה? זה לא יפה, גם מה שאת שם? מה פתאום? היא רוצה לקרוא אותך לסבול. איזה דבר זה? הם לא עומדים על העקרונות שלהם וזה. לא, אני מסתם... אני אומר, תיקח דף, תיקח דף, ותרשום את כל הדברים שגורמים לך להרגיש רע. אוקיי? תרשום, תמלא את הרשימה, את כל הדברים שגורמים לך להרגיש רע. מה אתה עושה? בואי, נו, איתך. אני שומע, אני חושב פרוביה, אין דבר כזה. אפילו פעולה אחת אתה לא מצליח לעשות. זה מדהים. טוב, תחזור בבקשה לפוזיציה הפוכה. תקשיב. זאת נקודה אני רוצה לשאול עליה. אחרי זה, אחרי זה. את מתכוונת לשאול על עצמך, נכון? הרבה אנשים. לא, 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 לא. אחרי זה, אחרי זה. את לוקח, אתה לוקח דף, וכל מה שמדבר איתך, אני מדבר איתו בכלל. המשך של ההפסקה. אתה לוקח דף, איתם, דיברתי איתם על זה בהפסקה, אתה לוקח דף, אתה חושב מה רע לי. ואם אתה לא מצליח למלא את הרשימה, לך החוצה, אל בלבל את המוח. אם אתה לא מצליח למלא מה רע לך, אז מה אתה רוצה? מה אתה מבלבל את המוח? אתה ממלא מה רע, אתה מציף את הרע החוצה, ואז אתה עוטף אותו בעיגול שקוראים לו לא רוצה לסבול. אתה רואה, אם אני מבטל על לא רוצה לסבול, כל הרע הזה נעלם. אז הוא אומר, למה אני לא רוצה לסבול? אתה מרגיש את זה, לא כאילו סתם. אתה כאילו ממש רואה את הסבל, אתה סובל ממנו, אומר, למה אני לא רוצה לסבול? דוגמה, נגיד שפעם מישהו השפיל אותך, וזה עדיין מודחק לך בתת מודע. תוציא החוצה, אל תעשה לי דאווין שלא אכפת לי, תוציא החוצה. נראה לי מזה שהוא השפיל אותי פעם, וזה עד הקבר אני סוחב את זה. אבל זה בגלל שאני לא רוצה לסבול. למה אני לא רוצה לסבול? למה אי אפשר לרצות לסבול? ומה חייב לי לרצות לסבול? מה נסגר איתי? למה אני לא רוצה לסבול? ועל משהו שאתה סובל תשאל את זה, לא על סיפורים. מה הבנת? הבנתי שאני צריך לקחת את הדברים שאני לא רוצה, כאילו שעושים לי לא טוב בחיים. וואו, חברה פה עזרה אותי, עצמתי בכסף, לא יודע מה קורה שאני... לא, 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 לא. ואז נסתכל... לא! תעצור, הוא אמרתי, לא, תעצור. בסדר, אבל עזרתי, רגע, תעצור. אתה צריך להביא רשימה, שכשאתה תספר אותה, אתה תתחיל לבכות. לא כשאתה מספר אותה, חברה, עזרתי, תביא את הרשימה של הרבה. אני מדבר, הבנתי, שרבה שלי עזרה אותי, שבאמת אכפת לי, תאמין לי, זה דבר הכי קשה שעברתי בחיים. אני הבנתי שהבנתי. תאמין לי, שלוש שנים לקחתי לצאת מזה. הנה, אבל אם עזרת לי, זה לא קשה. אז מה, זה לא... שלוש שנים ואין דימה. אתה מבין? אני אמרתי, תחפש את הדברים, שאם אתה נזכר בהם, אתה מה זה, אתה כאילו מחפש איפה בית הקרבות הקרוב, אוקיי? מי יאמץ אותי? אין לי כאלה כרגע. אוקיי, אוקיי, רגע, יש לו רגע. תיכנס לזה יותר לא. קודם כל, אני מאחל לך שיהיה. למה אני מאחל לך שיהיה? כי ככה אתה גם תהנה יותר מהחיים. כי היום, נגיד שאתה נהנה ממשהו, אין לך קונטרסט. אין לך קונטרסט. אם היה משהו שאתה ממש סובל ממנו, אז גם היית נהנה יותר. כן. אתה מבין שכדי ליהנות, אתה צריך... ואי, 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 ואי. אם אתה קצת רעב, אני קצת עם אותה. בואו נראה לך. אם אין לך בחיים הרבה רע, אז גם יכול להיות לך טוב, אבל אתה אין לך רע. אני, אתה יודע, יש גלים קטנים. טוב, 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 חפש את הגלים הקטנים, תפוס גל גדול ותעלה איתו. חפש את הקטנים האלה, תתחיל לאסוף אותם בערימות שיהיו יותר גדולים. טוב, מה אתה רצית לשאול? לא רצית לשאול משהו? מה? יש כך. טוב, יש לי פה מוכנה. אם לא רוצים מספיק גלים קטנים ששתמת... הנה, הפעם נחכה. הקטנים לא מספיק לך? תשאל על הקטנים. עכשיו, זה במקרה שהשאלה למה אני לא רוצה לסבול. מה בסך הכל אמרתי? כאילו, יש, אני מדמיין שאני לא רוצה לסבול, ואני שואל את עצמי,
אני, כאילו, אתה מדמה את עצמך, אתה אומר, למה אני לא רוצה לסבול? זה דמיון. ויש, אני סובל, עכשיו, למה עכשיו אני לא רוצה לסבול? לא, אתה יודע, בחיים שלי אני לא רוצה לסבול. למה אני לא רוצה לסבול? היפותנית כזאת. לא, אתה מרגיש את הסבל, אתה אומר, למה אני לא רוצה לסבול? על משהו שאתה מרגיש אותו. ואז אתה תקבל תשובה, התשובה גם תדבק אליך, לא עליך הבא ועליך בדמיון. אבל כאילו שזה קלה קלות, ברגע שאתה סובל, השאלה איך אני גורם לשעת שאלה הזאת תתעלם באונליין. הנה, באת לפה, אז לימדנו אותך מראש. אונליין. הנה, עכשיו לי, עכשיו אני כבר... אני ברגע זה סובל שאני לא מבין. לא הבנתי. זה סבל זה? גם עוד כלום. סובר! הבעת פנים, אתה צריך לעשות יותר... אתה צריך לעשות קורס בשינוי שפת גוף. ראיתי מה אמרת לי, סולי. מה? הדבר הכי מפורטי. זה הדבר הכי מפורט, וזה בעצמו התשובה. יחף. מה, אתה אומר? טוב. זה עקיבא. לא, מה? אני חושב שהשאלה הזאת, אני באמת יכולה לעזור, בואו... השאלה למה אני לא רוצה לסבול, אם אני תופס את כמה זמן, יש בן אדם, בוא נגיד ניקח אותה לך. יש בן אדם, שואל את עצמו, למה אני לא רוצה שיהיה לי כאבים בגוף? נגיד שאני עשיתי את הווידאו, לא רוצה כאבים. עוד יושב בן אדם, שומע את הווידאו, וואלה, נכון שיש כאבים, אני לא רוצה את זה, למה אני לא רוצה את זה? אבל יש מצב שהיא עכשיו במיטה, עכשיו כואב לה הגב, ועכשיו אומרת, למה אני לא רוצה שיחב לי הגב? את הכאב גב היא מרגישה. כן. אז היא שואלת למה אני לא רוצה שייחב לי הגב, היא גם מרגישה את זה. זה לא סתם. אבל היא יודעת למה כואב לי הגב? אבל אז לא, לא אמרת משהו. לא משנה. אני אומר, שאלת שאלה יותר מוחשית. לא, אני שאלתי שאלה. אני רוצה להביא את זה לחיים שלי בזמן שאני סובל, שהשאלה הזאת תתעלם. לא סתם נלך במקום לשאול שאלות למה אני לא רוצה לסבול. יש איזשהו טריק או איזשהו משהו שאני יכול... הנה, אבל עניתי לך את התשובה, שאתה עכשיו במפגש, אז אני מלמד אותך את זה, ואז האינסטינקטים שלך השתנו. כי בסוף אתה פועל לפי היגיון. תראה, השאלה היא ממה אתה תסבול יותר, האם אתה תסבול יותר מלמה אני לא רוצה לסבול, או מלהתאמץ למצוא את הפתרון. אבל לפעמים אתה אומר, חלאס, אין לי כבר כוח לחפש את הפתרון, אני חייב אחת לתמיד להבין למה אני לא רוצה לסבול. אבל בוא תיקח דוגמה, נגיד עכשיו, יש משהו שאתה לא רוצה אותו? שאתה כרגע נגיד סובל ממשהו? אני. מעצבנת אותי, מעצבנת אותי, שואלת. לא, אבל אתה נעבר עצמו. לא, שאלת לך שאלה... אני מבחינתי סבל באיזה דרגה שאתה רוצה? לא, סבל זה עוד... עושה מילוי רסרונך, זה סבל. אני אומר לכם, שמי שלא מסוגל לסבול, כמה שהוא רוצה, מתי שהוא רוצה, לא מסוגל להיות אלוהים. עוד פעם, עוד פעם. מה הבנת? שמי שלא מסוגל לסבול כמה שהוא רוצה לסבול, הוא לא יכול להיות... אני לא אמרתי את זה. מה אמרת? סליחה שאני לא בא שם כל. לא, סליחה שאתה לא מבין. זה היה כבר אמרנו מההתחלה. היית מבין, לא היית מפספס. אז לא הייתי פה, נו. מי שלא יכול לסבול כמה שהוא רוצה ומתי שהוא רוצה, הוא לא יכול להיות אלוהים. סבל, בדימוי, זה כמו סוג של, נגיד שאתה רוצה לטוס לחלל, אז החללית, עכשיו אתה יכול, יש שתי אפשרות איך תגיע לחלל. אפשרות אחת שמישהו עומד על הירח, ויש חבל שקשור אליך לחללית והוא מתחיל למשוך. אפשרות שנייה, שהחללית עצמה יש אש מלמטה שדוחפת אותה למעלה. אז הסבל זה האש, והטוב זה החבל. זאת אומרת, הסבל הוא סוג של זרז להפוך להיות אלוהים, כי אתה מחובר פה לסיפור. אם אתה רוצה, נגיד, לעוף למעלה לאחד, כל מה שאתה צריך לעשות זה להדליק את המנוע של הסבל, ואז אתה תקרא כף החוצה. ברגע שאם היה צריך לסבול, מה שאתה צריך לעשות זה ללחוץ על הפאוור של הסבל, וזהו, סיימת. רגע, שנייה, אבל זה בדימוי של האש, אבל אתה יכול להגיד, לא, אני רוצה שימשכו אותי דרך הטוב, לא דרך הטוב. נכון. למרות שזה אותו דבר, כי למה אתה סובל? כי משקיעים אותך. שסבלתי, אחרי שסבלתי. הרצון להרגיש טוב, זה מה שיוצר את הרעש של הסבל. אם לא היו משקיעים אותך, גם לא היית מרגיש רע מפה. אני, היה לי תקופה שהיה לי בהכי רע קיצון. לא יכול, אני לא חושב שאני יכול להגיע, אני מקווה שלא. שאי פעם נגיע למה שנקרא לחוויה הקיצונית הזאת. זה היה ממש...
הלכתי, קמתי בבוקר, ישנתי עם זה, הייתי עם זה, התמודדתי כמעט עם זה. נו, לאן זה הוביל אותי? לפה, לעליין. מה הקשר, לא? איך מזה נהיה לי יותר טוב? אתה יודע מה התשובה האמיתית? אתה לא מספיק סבנת. זה אומר שגם כשסבלת, היה לך אפשרות לדבר. זה גם לא נכון. טוב, רגע, תיתן לי להמשיך לדבר. כשאתה סובל, מספיק שיש דבר אחד שאם אתה חושב עליו שהוא גורם לך להרגיש טוב, אז אתה לא סובל מספיק. אם אתה סובל, אתה יכול לחשוב על משהו שאם אתה תיזכר בו, הוא יגרום לך להרגיש טוב, אז אתה לא מספיק סובל. אבל איך אתה יכול לסבול בלי לדעת שיש את משהו שיכול לא לסבול, אז אתה נכנס לנו מוגדר, אז אתה לא סובל בכלל. אין כלום שם. כשלי היה רע, מבחינתי לא היה שום דבר בעולם שאם אני חושב עליו הוא עושה לי טוב. שום דבר. שום נחמה. אז מה השאלה פה? איך בכלל ידעת את השקיעים שראה לך? עובדה, הנה, אתה רואה בכל זאת. לא, אבל זה נוגד... אתה צודק. שנייה, זה כן צודק, זה כזה נוגד את מה שאנחנו אומרים. אתה צודק. אני לא מדבר על 100%, כי ב-100% לא הייתה שאלה. בסדר. אבל במתקרב הגבול. כאילו שגם אם אלוהים בכבודו ובעצמו אומר, תקשיב, נכנעתי, מה אתה רוצה כך? הוא לא, אין לך, אתה יכול לעזור לי. מה היה האחוז שכן רצית? כלום, לא ידעתי עוד מה רציתי בכלל. לא ידעתי מה רציתי. בסוף התברר שרציתי את האין שכל. זה מה שהתברר שרציתי, את האין שכל. אז זה היה, גם אם אלוהים אומר, כך, מה שאתה רוצה, כך, הכל, מה אתה רוצה, תיקח, זה לא עוזר לי. גם אלוהים אומר לי, בוא תחליף אותי, לא עוזר לי. אתה מבקש מאלוהים שמה, אתה בטח אמר? לך אלוהים? לא, לא ביקשתי מאלוהים כלום בכלל, מה לי ולא. אני עכשיו. ישבתי, מה האמת? רבי נחמן אמר, תקשיביום אחד תסתבך, תבדוק מה האמת, אוקיי? מה האמת, בטוח, לא בטוח. ולא הייתה שום שאלה. וזה לא מדויק. לא, אני כן יכול לקחת כמו שאלוהים ש... רגע, אתה הבנת? מבחינתי סבל, מספיק שהיה דבר אחד, מחשבה אחת, שעשתה לך טוב באותו רגע, לא סבלת, לא יותר מדי. עכשיו, הולך הרבה כאלה, אני מניח שבאותו שסבלת, אם פתאום היו לך זכית בלוט, היית סובל קצת פחות, נכון? אני הייתה אחת. אתה משקר. אתה משקר. בכלל. אם באותו עמוד דופקים בדלת, אומרים לך טוב, יש פה, לא היית מרים, היית אומר, עזוב לי שם בחוץ. יפה. אני באותו יום, אם היה, אני שאלתי למה ביחי, למה אין לו בניין כאילו נופל עליי ואורד לו, אתה יודע מה אני כמה בוקר. מי שחוות החוויה. מה אתה מדבר איתי? מי דבר איתי, אחר. זה לא עניין אותי, אני אומר לך, בטח זה לא עניין אותי. איזה מיליון דולר, הייתי יכול לעבור מה, זה לא אכפת לי. והבחורה הכי יפה הייתה עומדת לך בפתח, לא מעניין, הוא עומד הייתי ברמה... באותם שהיו שודדים אותו, הוא לא היה אומר, תשדדו. תרגו אותי, זה נאמר כבר. זאת האמת? באותו זמן, בטח. למה אני חי בכלל? אז למה הלכת לאכול? באו להרוג אותך, הרב הלך להרוג אותך. לא, אמרתי 15 קילו. אתה כמה זמן לא אכלת? אכלת, נכון. באו להרוג אותך. הרעב בא להרוג אותך, נכון? אמרת, גם אם באים להרוג אותי, לא אכפה לי שיהרגו. הרעב בא להרוג אותך, למה אתה מתנגד? שיהרוג, יאללה, שאני מות מרעב וזהו. לא, רגע, אתה לא אכלת? אני אכלתי, אני לא יודע. זה מראה לך שאני משקר. עכשיו, תבדקי מה האמת. יש רף. כן, סתם זה. טוב שיש פסח. טוב, הבנו את זה?